שלום לך, ותודה שאת צופה בסרטון שלי. רציתי לספר לך סיפור מדהים על צמח אחד שעוזר למיליוני אנשים מסביב לעולם. זוהי לא החיטה, וגם לא גרגירי הסויה, ואפילו לא איזה פרי אקזוטי. זהו צמח האלוברה והג'ל הטהור שמלט עליו. רוב האנשים שמעו עליו, ויודעים על נפלאות הריפוי שלו על האור. אבל הסיפור מתחיל להיות ממש מעניין, כאשר אנחנו רואים מה האלוברה יכול לעשות ולעזור לנו על אור הפנים. לג'ל האלוברה מעל 200 מרכיבים, הכוללים 20 מינרלים, 18 חומצות אמינו, 12 ויטמינים הכוללים ויטמין B12. אבל מעבר לזה, יכולת זירוז של האלוברה לריפוי האור היא פי 7 מריפויו הטבעי. והאם ידעת? האלוברה מסוגל לחדור פנימה לתוך כל שכבות האור ולטפל בנו מבפנים החוצה, כך שהוא משקם את האור מבפנים ולא רק חיצונית. וכאשר הוא חודר פנימה, אם חיברנו אותו עם עוד מספר חומרים חיוניים שלא פוגעים בו, הוא לוקח אותם איתו. פנימה, פשוט מדהים. חברת Forever Living Products, אשר קיימת כבר יותר מ-30 שנה, ועושה שימוש חדשני באלוברה לשימוש חיצוני ולאור הפנים. עם כל כך הרבה יתרונות לאור הגוף, אלוברה הוא מרכיב חיוני ומרכזי בקו גדול של מוצרי טיפוח האור, יופי ותוספי תזונה. והמוצר הכי מעניין זוהי קולקציית מוצרי הקוסמטיקה אשר מכיל ג'ל אלוברה טהור ומיוצב כבסיס. וכאשר מצרפים לג'ל אלוברה הטהור עוד מספר מרכיבים, מקבלים מוצר לאור הפנים גדול ומסקרן. Forever Living Products, או בקיצור FLP, הוסיפה לאלוברה הטבעי והטהור 3 תוספים עיקריים: תמציות מפירות, צמח התה הלבן וגרגירי חוכובה. ונולד מוצר מדהים בשם קולקציית הסוניה, שלמעשה יצרה פריצת דרך במוצרי קוסמטיקה. הם מסייעים בניקוי הפנים, רענון והענקת וחידוש לחות וחומרים אשר עוזרים לאור לשמור את הלחות והמראה הצעיר שלו. הקולקציה מכילה למעשה 5 מוצרים: קרם לניקוי עדין המכיל תמציות מפירות, מי פנים עם התה הלבן, סרום מזין עם התה הלבן, קרם מאזן, ותחליף לניקוי עמוק וקילוף האור המכיל גרגירי חוכובה. אז בואי נעצור רגע ונעשה היכרות. שמי אמיר כהן ואני מפיץ בכיר בחברת Forever Living Products ישראל. ולסיום הסיפור, ג'ל האלוברה בשילוב עם חומרים נוספים מביא בריאות ומראה רענן וצעיר יותר לאנשים ונשים בכל העולם ובישראל. אם עוד לא ניסית, אין לך מה להפסיד. יש לך הרבה מה להרוויח.